אז השאלה היא, האם הגיוני להתמיד או לא להתמיד? ברגע שיש לך איזו מטרה ואתה מתקדם למטרה, הצבת מטרה, מה המטרה שהצבת לעצמך? לא משנה כרגע. אתה מתחיל להתקדם ואתה לא מגיע למטרה. עכשיו, יכול להיות שאתה מתקרב למטרה, יכול להיות שאתה בכלל לא רואה תוצאות, ויכול להיות שאתה אפילו חוזר אחורה. אתה נגיד, הצבת לעצמך מטרה שאתה רוצה לחסוך כסף, ואתה בכלל מפסיד. הצבת מטרה שאתה רוצה לרדת במשקל, ואתה משמין. יכול להיות תופעה כזאת, אתה רוצה להיות בריא, אתה נהיה חולה, יכול להיות מלא דברים. האם הגיוני שאתה תמשיך להתמיד למרות שאתה לא רואה תוצאות, ואתה אפילו רואה תוצאות הפוכות למה שאתה מנסה להשיג, כן או לא? אז אני אתן תשובה שתהיה פשוטה ביותר. היה איש, כן, ברור שזה תלוי, שאני אתן תשובה. ומה זה תלוי? אז תקשיבו, תשובה, כל אחד הבין את ההיגיון. היה איש שהחליט שהוא רוצה להגיע לירושלים. עד כאן הבנו? והוא יצא לדרך. מאיפה הוא יצא? מנהריה. הבנתם? מנהריה רוצה להגיע לירושלים. נסע, התחיל לנסוע, נוסע, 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 נוסע. והוא לא מגיע לירושלים. האם הגיוני שהוא יתמיד להמשיך לנסוע לירושלים? איך נדע? זו שאלה אחת. שאלה שנייה, היה איש שיצא מנהריה, נרצה להגיע לירושלים. נסע, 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 נסע. לא רק שהוא לא הגיע לירושלים, הוא ראה אפילו בווייז שכל הזמן הוא מתרחק מירושלים. כאילו אם נגיד מהבית של ירושלים זה 200 קילומטר, אז הוא ראה שבווייז אחרי חצי שעה כתוב במרחק מירושלים 300 קילומטר. יכול להיות כזה מצב. אז השאלה היא אם הוא אמור להמשיך או לא. תשובה פשוטה, איך נדע? אם אתה בדרך הנכונה, אז תתמיד. אם אתה בדרך הלא נכונה, אל תתמיד, זה הכל. זאת אומרת, אם אתה עכשיו בדרך לירושלים, וכדי להגיע לירושלים צריך לעשות סיבוב, אבל אתה בדרך הנכונה, אז מה אכפת לך אם יש תוצאות, אם אין תוצאות, אם יהיו תוצאות הפוכות? אם אתה חושב שאתה בדרך הנכונה, תמשיך. אם אתה חושב שאתה בדרך הלא נכונה, אז תפסיק. גם אם אתה מתקרב לירושלים, אתה בדרך הלא נכונה, תכף יש מחסום, אתה לא תיכנס. זאת אומרת, אבל אני מתקרב. אתה בדרך לאבדון. היה אחד, נגיד, רצה להיות עשיר. אז הוא אומר, מה אני אעשה? אני אקח מלא הלוואות. אמר, הנה, יש לי יותר כסף מאתמול, אני מתחיל להתקדם ולהיות עשיר. אמרו, אדוני, אתה בדרך לפשיטת רגל. היה אחד אחר, שנגיד רצה להיות עשיר, אז הוא לקח כסף והתחיל, נגיד, לסגור חובות. לא משנה איזה מה שהוא עושה השקעה, יש לו פחות כסף, אבל הוא מתקדם להיות עשיר. השאלה היא, האם אתה בדרך הנכונה או לא? עכשיו, אם אתה בטוח שאתה בדרך הנכונה, אז זה לא מעניין אותך התוצאות, תתמיד. אם אתה לא בדרך הנכונה, זה לא משנה לתוצאות, תפסיק. כי אתה בדרך הלא נכונה. אם אתה לא יודע אם אתה בדרך הנכונה, מה אתה צריך לעשות? לבדוק אם אתה בדרך הנכונה או לא. ואם אתה לא יודע, אז תבדוק עוד פעם. יכול גם להתקשר לשאול, אבל... שנייה. זה הבנו עכשיו. ומה האמת? שגם אם אתה מתמיד, גם אם אתה בדרך הנכונה ואתה בטוח שאתה בדרך הנכונה, אתה אמור לשאול את עצמך האם ואולי יש דרך יותר נכונה. זאת אומרת, אתה יכול שאתה בדרך הנכונה, ואולי יש דרך יותר נכונה. אם אתה נוסע, והווייז אתה רואה מתעכב, אתה יכול לעשות, תעשה מסלולים חדשים, אולי יש מסלול יותר מהיר. מי יותר? אז מה אם אתה בדרך הנכונה? אולי יש דרך יותר מהירה. אולי משהו זה, הבנו? אז במה זה תלוי אם אתה צריך להתמיד או לא? תשובה, אם מישהו מציב מטרה והוא לא משיג את המטרה, האם הוא צריך להתמיד או לא? תשובה, אם אתה חושב שאתה בדרך הנכונה, מה זאת אומרת בדרך הנכונה? מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאתה יודע לאיפה אתה רוצה להגיע, אתה יודע מה צריך לעשות כדי להגיע לשם, ואתה עושה את מה שצריך לעשות כדי להגיע לשם. אם אתה בטוח שאתה רוצה להגיע לירושלים, ואתה בטוח שכדי להגיע לגבי תנו מאחרת, אתה בטוח נגיד שאתה רוצה נגיד להרגיש טוב, ואתה בטוח שכדי להרגיש טוב אתה צריך נגיד להבין את הרצון שלך, ואתה בטוח איך צריך להבין, ואתה בטוח שאתה עושה את זה, ואתה עושה את זה, אז זה לא משנה אם אתה מבין, אם אתה לא מבין, אתה לא מבין, כן, לא משנה מה הצלחת, אז תמשיך. כי אתה בדרך הנכונה. ואם אתה לא בדרך הנכונה, אז זה לא משנה שזה נראה לך שאתה מצליח, אבל אתה לא בדרך הנכונה. עכשיו, מה הבעיה אצל אנשים? יש בעיה, קודם כל מה שאמרתי זה נכון. עכשיו, יש עוד תופעה. לפעמים בן אדם יוצא לדרך, ואז הוא מאוד מאוד רוצה להגיע לירושלים, ממש רוצה להגיע לירושלים. ואז הוא נוסע, הוא עובר, ואז הוא רואה שלט שכתוב לים פני ימינה. אוקיי?
אז הוא אומר, ים זה ראשי תיבות ירושלים. עכשיו תסתכלו, אז הוא אומר, וואי, איזה כיף, אני כבר קרוב לירושלים. הוא ממש רוצה להגיע לירושלים, ולא לים. אבל הוא רואה שלט לים פני ימינה. אז הוא אומר, ים זה ירושלים, פני ימינה. הוא אומר, איזה כיף, אני מגיע לירושלים, וזה. אז הוא נתקע בים. אז הוא אומר, מה זה, רימו אותי, אני עכשיו לא, אני אף פעם אגיע לירושלים, חבל על הזמן שלי. עכשיו, מה האמת? האמת, אם הוא ימשיך לנסוע, הוא יגיע לירושלים. אם הוא ימשיך לנסוע לנסוע לירושלים, אבל בגלל שהוא משקר את עצמו, שהוא הולך להשיג את המטרה שלו יותר מהר, ממש הוא הולך להשיג אותה באמת, אז הוא נשבר, למרות שהוא אמור להמשיך בדרך. זאת אומרת, יכול להיות מישהו שהולך בדרך הנכונה. זאת אומרת, הוא מתאמן, הוא עושה מה שנכון לעשות. אבל הוא משקר את עצמו ואומר לעצמו, אני הולך להשיג תוצאות תוך 3 חודשים. ואחרי 3 חודשים, האמת היא שאתה לא הולך להשיג תוצאות. יכול להיות שתשיג, יכול להיות שלום, אבל יכול להיות שתשיג לך 3 שנים. עכשיו, יכול להיות שאתה בדרך הנכונה, שאם אתה תמשיך לעשות את מה שאתה עושה, אתה ב-100% תגיע לזה בעוד 3 שנים. אבל אתה אומר, לא, אני מתכנן להשיג את זה בעוד 3 חודשים, ויכול להיות שגם תשיג את זה בעוד 3 חודשים, אבל יכול להיות שלא. עכשיו, אם אתה מתחיל ליהנות מהמחשבה שאומרת, אני הולך להשיג את זה בעוד 3 חודשים, אז מקץ 3 חודשים שאתה לא תשיג את זה, אתה תגיד, מה, אני בכלל לא בכיוון, מחבל על הזמן שלי, וזה וזה. ולמה? לא בגלל שאתה לא בדרך הנכונה. לא בגלל שאתה לא רוצה להגיע לאיפה שאתה אמור להגיע, אלא בגלל ששיקרת את עצמך לטובה, עכשיו אתה משקר את עצמך לרעה, אתה אומר, עזוב, זה לא עובד לי, אני בכל מקרה לא אצליח, אני זה. היה נגיד מישהו ישב לחקור את הרצון שלו, 3 שעות, הוא אמר, אם עכשיו אני אשב 3 שעות, אני אבין. ישב 3 שעות, לא הבין. אז הוא אמר, מה, עזוב, לא משנה כמה אני אחקור, אני לא אבין, בכל מקרה לא אבין, לא אבין. אבל למה? עשית פעולה נכונה. נכון שלא ראית תוצאות, אבל הפעולה שעשית היא טובה והיא נכונה. צריך לעשות את זה 300 שעות, 3,000, אבל אתה בדרך הנכונה. בגלל שהיית יותר מדי אופטימי, שהנה אתה הולך להשיג לצליח, עכשיו שיקרת, נהנית, עכשיו אתה משקר לצד השני, אתה אומר, עזב, אני לא אצליח, לא משנה מה אני אעשה, לא אצליח, וזה שקר. להגיד אני אשיג את זה מהר מדי זה שקר, ולהגיד אני לא אשיג את זה בכלל זה שקר, שניהם שקר. ולכן, כאשר אתה מנסה להציב מטרה ואתה לא מגיע לתוצאה, צריך לשאול את עצמך, האם ועד כמה אני בטוח שאני בדרך הנכונה? אם אני בדרך הנכונה, תמידים לא תפסיק. אם אתה לא יודע, תברר. הבנו את הסיפור? הבנו? הבנו?